אנחנו מתחילים משחק שנקרא תופסת מסירות, אוקיי? אני הלבשתי 3 תלמידים, יאב, אורנה ועבדאללה, שהם התופסים שלכם. המטרה של מי שלא לבוש בחולצה צהובה, לברוח ולהישאר אחרון. מי שנשאר אחרון, אם הוא לפני האחרון זה מצוין, אם הוא אחרון הוא ניצח את המשחק. המטרה שלנו היא לפסול את הנתפסים. זאת אומרת שעכשיו אנחנו מתחלקים לחצי מגרש כדורסל, אני מוסר כדור ליאב, יאב, אורנה ועבדאללה, מטרתם לתפוס אתכם, כאשר הם צריכים לתת נגיעה בשחקן שבורח. אלגר, בואי אליי בבקשה. אוקיי, נניח ועכשיו אני ויאב תופסים את אלגר. אוקיי, יאב מוסר לי את הכדור, לי אסור להתקדם, אם אני לא מוסר, אוקיי, אסור לי להתקדם עם הכדור. אם מסרתי, אני יכול להתקדם, ואז אני תופס את אלגר, אוקיי? הלאה, להיות מוכנים. עוד דגש אחד חשוב, שמי שנתפס, יש לנו שם שקית שחורה, הוא חייב לשים על עצמו גופייה צהובה. מוכנים? כן. שני כדורים במשחק.